ערב טוב לכולם. אני נרגש מאוד לראות כאן את כל הקהל הגדול הזה. אתם שהגעתם לכאן מכל קצוות הארץ, מכל גווני החברה, שמאל, ימין, דתיים וחילוניים, ערבים ויהודים, המפגש איתכם הוא מעמד של תקווה ענקית. הוא התגלמות הסיכוי לישראל טובה יותר. אני עומד מולכם הערב כמי שזכה כטייס קרב צעיר במלחמת ששת הימים לפגוש את יצחק רבין בחדרי הפיקוד. חרד לגורל האומה שהופקד בידיו, אך נחוש, רגע לפני שהמרנו אל המערכה המזהירה שעליה ניצח רבין כרמטכ"ל. אני עומד לפניכם כיושב הראש של תנועת דרכנו, תנועה שמנסה בשנים האחרונות לרתום את כל השותפים בעם כדי למצות את המאחד בינינו, לחזק את חוטי האריג השוזרים אותנו יחד כאומה. בחודשים האחרונים פעלנו במטרה להפוך את שעת המפגש הזו למפגש משמעותי שכל ישראלי יוכל למצוא בו את מקומו. וכשאני מביט בכם, כשאני רואה את ההמונים שהגיעו לכיכר, חלקם בפעם הראשונה בחייהם, ברור לי שמאבקנו צלח. אני גאה לראות כאן את נציגיו הזוכרים של עם ישראל כולו. תודה לכולכם שבאתם. חברים, לפני 23 שנים עמד כאן רבין על הבמה, סיכם את העצרת בשיר לשלום ונרצח בידי בן עוולה. לפני 23 שנים איבדנו את אחד מגדולי המנהיגים שהצמיח עמנו. 23 שנים חלפו, אך לעתים נדמה שלא למדנו דבר. משוליה הקיצוניים של החברה מגיחים גם היום נחשולים של שנאה, הסתה ופלגנות המאיימים להרוס את כל מה שיצרנו, את כל מה שרבין סימל והאמין בו. הילדים של חורף 73 הפכו להורים וסבים, ועדיין אין יונה ואין שלום בבית. אנחנו חייבים לשנות את השיח, אנחנו חייבים לשנות כיוון. בדיוק בשביל זה באנו לכאן. באנו לכאן לומר בפשטות, רצח רבין הוא אסוננו, לא אסונו של מחנה אחד, לא של מפלגה מסוימת, זה אסונה של מדינה, אסונו של עם שלם. כדורי המרצח קטעו לא רק את חייו של יצחק, הם פילחו את נימי נפשה של החברה כולה. על כולנו מוטלת האחריות להוביל תיקון. נצליח לעשות זאת אם נהפוך את מעמד הנצחתו לשעה של חשבון נפש לאומי, אם נתעקש לכבד את המייחד בינינו ולמצות את המאחד אותנו.
חברים, בקריאת שמע ישראל פונה היהודי אל עמו, לא שמע השמאל, לא שמע הימין, שמע ישראל. שמעו זה את זה, הקשיבו בצורה מכובדת גם לדוברים שחושבים אחרת מכם. הסירו לערב אחד את המחיצות המפרידות, ותרו על הפניית האצבע המאשימה, על הצורך לסמן צודקים וטועים. דברו אחד עם השני לא רק דרך הפוסטים הזועמים ברשתות החברתיות. גלו באומץ את דעתו של האחר. תתפלאו כמה רחבה יכולה להיות ההסכמה ביניכם. לשינוי הזה, להקשבה הזאת, יש כוח עצום. דווקא במצב הקשה שבו מצוי כיום השיח בישראל. אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום. זכרו שאנו עם אחד, עם שעוצמתו נעוצה לא בתורשתו, אלא במורשתו. מורשת ענפה של לבדנות, כמיהה לשלום, של הטלת ספק, של אי קבלת המצב הקיים ושאיפה מתמדת למחר טוב יותר. עם של למדנות תלמודית שהולידה אומת סטארט-אפ. הסבלנות והאומץ להקשיב לאחר, גם אם חלק מעמדותיו מדוגדות לשלנו, זוהי לא רק דרכנו, זוהי גם דרכו של יצחק רבין. עוצמתו כמנהיג נעוצה הייתה ביכולתו האמיצה לשנות ולהשתנות, לדבר גם עם מי שנחשב לאויב מר, מחוץ ומבית, לראות ולכבד את מצוקת האחר, את דעותיו, את חלומו. רבין עשה זאת לא רק כראש ממשלה וכמנהיג מחנה השלום. הוא פעל כך גם כשר ביטחון בממשלת האחדות תחת ראש הממשלה שמיר מהליכוד. הוא הבין שאחדות העם היא מרכיב חיוני ובלתי נפרד מביטחון המדינה. כפי שאמר רבין, חשוב שכולנו נדע כי בין שתומכים במהלכים שלנו ובין שמתנגדים להם, כולנו אחים, כולנו יהודים וגורל אחד לכולנו. זוהי גם הקריאה שעולה מהכיכר הזו. חשוב לי להבהיר, אנחנו לא מנסים לטשטש את המחלוקות, גם לא לייצר אשליית שווא, לפיה כולנו מסכימים זה עם זה. לא כולנו מסכימים זה עם זה. יש בינינו תהומות עמוקים של מחלוקת. אנחנו חלוקים ביחס לחזון עבור המדינה שלנו, כי אין לנו חברה אחרת. בסוף, גם אם נתכחש לכך, יש לנו בית אחד. גורלנו גורל אחד לכולנו. רק אם נכיר בכך, אם נבין את גודל האחריות המוטלת על דורנו, נוכל לשנות כיוון ולהוביל לדרך חדשה. זוהי דרכנו להפסיק לשמש בני ערובה של הקיצוניים, של המסיתים ושל המיואשים. זוהי דרכנו להחליף את תרבות השיסוי בשיח של תקווה. זוהי דרכנו
לבנות ליצחק רבין את המצבה החיה שהוא כל כך ראוי לה. יצחק רבין, הלוחם, החולם והמוחל. תודה רבה וערב טוב.